סיימתי את זה, נכון? כן, יפה מאוד. כתבתי לך פה את התרגילים שאת צריכה לעשות לשבוע הבא. אוקיי. אם את מתקשה במשהו, אז תתקשרי אליי ואני אעזור לך. בסדר. ביי. ביי. יום טוב. יום טוב. היי, איך היה? היה ממש טוב. היא מסתדרת? כן, אני מבינה את החומר הרבה יותר טוב. יופי, השבוע הבא כרגיל. כן. יופי, סבבה. אז בוא נשתוק ביחד, נשב עכשיו קרוב, ולא טובה בלדבר, אני יודעת לאהוב, עד עכשיו נתת, תלמד גם איך לקחת, אני רואה כבר איזו דלת, בוא נצא מזה ביחד. היי בנות, מה שלומך רעות? בסדר. איך בלימודים? הכל טוב? כן, אפשר להגיד. יופי. אולי תרצו משהו לאכול, לשתות? אמא, לכי. אם תרצו משהו, אני במטבח. דלתי כזה, אני עושה בכבודה. אל תתחילי עם זה אפילו. רגע. הלו. שלום, שירי גולד. כן, מי זה? מדבר אריאל גולן ממשטרת גבעתיים. אני מתקשר בקשר לתיק מספר 8472. מה איתו? אנחנו פותחים אותו מחדש. אנחנו צריכים שתגיעי כבר מחר לתחנה. אני לא יכולה לדבר עכשיו. תקשיב, אמא שלי למטה, אז אני חייבת ללכת, אבל אני מבטיחה שאני אדבר איתך על זה אחר כך, אוקיי? אני מקווה שאת לא הולכת לזה. את לא צריכה להיכנס לזה שוב. אני לא מאמינה. שמעת? תעזבי אותי בשקט. תחשבי על מה שאמרתי. איך תאמרי לו ילדה, אמרת אין לאן ללכת. היי אריק. כן. אני צריכה ממך טובה. שירי אצלך בסוף השבוע, כן? בזמן שלך רק תתני לו הוא יברח. אני צריכה שתדבר איתה. אני יודעת שיש לך השפעה מאוד גדולה עליה, ולי, אתה יודע, היא לא ממש מקשיבה. המעגל אליו נקשרת עוד לקראתך מונה. דיברו איתה מהמשטרה לפני כמה דקות. כנראה רוצים לפתוח את התיק שוב מחדש, ואני לא רוצה שהיא תלך לזה ותיכנס לבעיות האלה, אבל אתה יודע, היא לא מקשיבה. תיפתח ולא, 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 הוא לא ישכח. בואי שבי.
אני לא עונה על שום שאלות. רק באתי בשביל שתסביר לי למה התקשרתם. כבר סגרנו הכל. תראי, אני מבין אתה לא מבין? תענה על מה ששאלתי. כבר סגרנו את זה. עשיתי כל מה שביקשתם. למה לפתוח את זה שוב? אני לא יכול לתת לך מידע, זה חסוי. רק אני יכול להגיד לך שחשוב מאוד שתספרי שוב מה קרה. אני מבטיח שזה לא יפגע בה. אין מצב שאני נכנסת לך שוב. קיצר, יש מסיבה היום בערב. שמעתי שהולך להיות מה זה טוב. כן אחי, הולכים. מה איתכם בנות? אתם באות? רבתי מהראש שלי בחיים לא יתנו לי לצאת. לא נורא. אל תדאג, שירי בטוח באה. היא לא תפסס מסיבה בחיים. כבר 3 ימים שלי לבד. יותר מדי, מה לא ככה? טוב, מה הסיפור שלך? תרגע. תרגעו, מי אמר שאני באה בכלל? רק דיברנו. מי זה ההוא מאתמול? שלום, שירי גולד. כן, מי זה? אריאל, דיברתי איתך אתמול בקשר לתיק. תקשיב, אני הייתי אצלכם אתמול והסברתי שאני לא רוצה לקחת שום חלק בזה. מה לא היה ברור? נכון, אני יודע. רק מחובתי להודיע לך שהתיק נפתח מחדש. תשמע, אני לא יודעת מה להגיד לך. את לא צריכה לתת לי תשובה. במידה ותחליטי שאת רוצה, תבואי מחר בבוקר. אני לא יכולה לדבר עכשיו. אני הולכת הביתה. ביי. את זוכרת את הסיפור הזה מלפני 2 אז הם רוצים לפתוח אותו שוב. ומה היה? לא רציתי והלכתי. ואמא שלך? כרגיל, לא רוצה להכניס אותי לבעיות. תכלס יש בזה משהו, לא עדיף תישארי פעם מחוץ לסיפור? בטח, תמיד יש בזה משהו. אבל חוץ מזה, זה תמיד ככה. היא תמיד דואגת להכל ומתנהגת כאילו אני איזה ילדה קטנה. אוקיי. יש לך 2 אפשרויות. להיכנס לזה. לדעת שזה יכול לעזור לך, אבל יכול לחשוף אותך. או מצד שני, להישאר את המצב כמו שהוא, תכלס כמו שאמא שלך רוצה. עכשיו בינינו, כמה טוב לך המצב כמו שהוא עכשיו? זה לא כזה פשוט כמו שאת מציגה את זה. ההשלכות יהיו יותר מסתם דיבורים. אני חושבת שאם תבוא ותפתחי את הסיפור, זה יעשה לך רק טוב. כן, אבל אני מפחדת. עד שפתח לי דף חדש במקום חדש, את היחידה שיודעת על זה פה. בגלל זה כולם מתנהגים עליי כרגיל. נו, בדיוק בגלל זה. תהיה אמיתית עם החברה שמסובבת איתה ביום יום. מי שאוהב אותך באמת, תמשיך להתנהג כרגיל. לא ככה? מקווה. אז רוצה ללכת אליהם מחר? נראה לי, אני פשוט לא אגיד לאמא שלי, אחרת זה בחיים לא יקרה. שירי, תגידי, לא עשית כלום בנוגע למשטרה, כן? מה הקטע? דיברתי על זה בכלל? למה את כל הזמן דוחפת את זה? כי אני לא רוצה שתיכנסי לזה שוב. זה רק יפגע בך. די, תפסיק עם זה כבר. שירי, אני רוצה שהסיפור הזה יהיה מאחורינו. הסיפור הזה אולי מאחורייך, אבל הוא ממש לא מאחוריי. עברנו דירה, עברנו בית ספר. מה עוד צריך לקרות כדי שזה ייגמר? זה לא משנה מה נעשה. זה שתשתמשי כל הזמן בקשרים שלך בשביל להוציא אותי מכל בעיה, לא יעזור. אני באמת עושה את הכל כדי לעזור לך, להוציא את זה מהחיים שלך. אז עד עכשיו זה לא עבד. מה לעשות? ללכת למשטרה זה לפתוח את הכל מחדש. זה שאף אחד לא מדבר על זה עכשיו לא אומר שלפתוח את זה יעשה לי יותר גרוע. אני רק רוצה לתת את העדות הזאת וזהו. זה מתחיל בעדות, בחקירות, במשפט. גם אם זה יגיע לחקירות ולמשפט, לפחות אני אדע שעשיתי לגבי זה משהו. נמאס לי שאת פותרת את הכל לפני שאני מספיקה להוציא מילה. שירי, חכי רגע. דיברו איתי אתמול בקשר לתיק מספר 872. אוקיי, תשאי כל כוח. נו, מה אמרו? יקראו לי עוד מעט. תקשיבי, אני יודעת שאת לחוצה, אוקיי? אבל תעברי את זה כמו גדולה, אני כאן איתך, סבבה? יהיה בסדר, אוקיי?
ככה, אני אקליט את כל מה שאת אומרת עכשיו, כדי שאחר כך יכניסו את זה לתיק כמו שצריך. יש שאלות? לא. ב-23 בינואר 2014. ספרי לי שירי גולד, מה קרה באותו ערב? אז זה היה בערך לפני שנתיים. אני והחבר של אמא שלי, אז ישבנו בסלון וראינו סרט. אולי פעם אני התלבשתי בצורה כלשהי, או שזז, היא לא יודעת, אבל הוא התקרב אליי, והוא התחיל לגוע בי, ואני התרחקתי, אבל כל פעם שהתרחקתי אז הוא רק נגע יותר, אני הלכתי לחדר, אבל הוא הלך אחריי. אז הלכתי יותר מהר, אבל זה כבר לא עזר. ואז הוא תפס לי את הידיים מאחורי הגב. וכל פעם שניסיתי להתנגד אז הוא רק הכאיב לי יותר. אני מודה. אני חושבת שאת צריכה להודיע לאמא שלך. היי שירי, מה קורה? בסדר. שירי, אני רוצה שנדבר על מה שהיה. לפני זה, תני לי שנייה להגיד לך משהו. אוקיי, אני מקשיבה. אני הקשבתי לך. אני באמת הקשבתי. אבל אני יודעת שזה פוגע גם בך. אני הלכתי בכל זאת. נקיף את הפארק, רק להפסיק לחשוב. אנשים עייפים רצים ברחוב, היינו פה כבר